שלום לכולם, שמי לונדי ואני מבקש מכם לשבת ולהירגע רגע כשאני אראה לכם כיצד ניתן לייצר הכנסה פסיבית ויציבה בלי להשקיע אגורה אחת מהכיס שלכם. כל אחד יכול, כל מה שצריך זה חיבור לאינטרנט. האם ניתן להצטרף בחינם לחברת טראפיק מונסון ולהרוויח כסף בלי להשקיע כסף? שאלה מעניינת. קשלינק, מה עם קשלינק? בחברת טראפיק מונסון אנשים מוכנים לשלם לכם כסף בשביל שתצפו במודעת פרסום שלהם, ועל כל מודעה הם מוכנים לשלם לכם בערך סנט אחד. סנט אחד למודעה. טוב, לא נשמע מבטיח, אבל בוא נתקדם. זה אתה, תגידו שלום, היי! על ידי שימוש באותם קאש לינקס, בממוצע אפשר להרוויח כ-10 סנט ביום. אם נלחץ על 10 מודעות, בערך 10 סנט ביום. נכון, זה לא נשמע הרבה. אז אם אנחנו נרוויח 10 סנט ביום, כפול 365 יום, סך הכל נרוויח 36 דולר וחצי. כלומר, כלקוח חינמי לבד, לא השקענו כלום, זה לא כל כך יעבוד, אבל זה מתחיל להיות מעניין כשיש עוד אנשים מצורפים שנכנסים לתמונה. אם מצורפים, המשחק משתנה לחלוטין. צריך לזכור שאנחנו מקבלים 100% עמלה על כל מה שהם יקבלו כשהם ילחצו על הקאש לינקס. כלומר, הם הרוויחו 10 סנט, גם אנחנו נרוויח 10 סנט, אוקיי? אז בואו נראה מה קורה עם מצורף אחד. אנחנו נרוויח 10 סנט כי לחצנו 10 על 10 מודעות והרווחנו סנט אחד לכל מודעה. המצורף שלי הרוויח 10 סנט, אני מרוויח 100% מאצ'ינג בונוס כמו המצורף שלי, זאת אומרת שאני הרווחתי 20 סנט ביום. 20 סנט ביום כפול 365 יום בשנה, נרוויח 73 דולר בשנה. זה יותר טוב, כן? מרגש? לא כל כך? בוא נחשוב קצת יותר בגדול. בוא נהיה יותר שפתנים. מה אם המצב היה כזה? אנחנו ועוד 10 אנשים. הרווח שלנו הוא 10 סנט ליום. מהמצורפים שלנו, 10 סנט כפול 10 מצורפים, הרווחנו דולר. סך הכל הרווחנו דולר ו10 סנט ביום. נעשה זאת 50 יום, נרוויח 55 דולר. למה עצרתי ב-55 דולר? בואו נראה. אדפאק זה חבילת פרסום שמשתתפת בהכנסות האתר. מה זה אומר? כמו שזה נשמע. עם ה-55 דולר האלה שהרווחנו במשך 50 יום, אנחנו יכולים לקנות חבילת פרסום בשווי 50 דולר, ולהשתתף בהכנסות האתר. אוקיי, אז קנינו ב-50 דולר. מה זה נותן לנו? חבילת הפרסום מרוויחה לנו כרגע דולר אחד ביום, במשך 55 יום. זאת אומרת, אחרי 55 יום היא פוקעת, היא לא מרוויחה יותר, אבל במשך ה-55 ימים האלה היא מרוויחה דולר ביום. בנוסף לכך, אנחנו יודעים שאנחנו מרוויחים דולר ו10 ליום, מהקאש לינקס שלנו ושל המצורפים שלנו. בואו נבדוק מה קורה אחרי 25 ימים. הרווחנו דולר אחד ליום מהאדפק שלנו, מהחבילת פרסום, או דולר ו10 ליום מהקאש לינקס שלנו ושל המצורפים שלנו. סך הכל הרווחנו 2 דולר ו10 ליום, כפול 25 ימים, הרווחנו 52 דולר וחצי. אוקיי, כלומר אחרי 25 יום, אנחנו יכולים לקנות עוד חבילת פרסום נוספת. קחו בחשבון שיש לנו עוד 30 יום עד שהחבילה הראשונה תפסיק להרוויח. בסדר? אנחנו עדיין מרוויחים אותה. בואו נבדוק מה קורה אחרי 18 ימים, 125. אנחנו נרוויח 2 דולר ביום מהאדפק שלנו, פלוס דולר ו10 מהקשלינג שלנו ושל המצורפים שלא השקיעו אגורה אחת מהכסף שלהם, אבל מרוויחים. סך הכל נרוויח 3 דולר ו10 סנט, כפול 18 ימים, עוד 55 דולר ו-80 אגורות. אתם קולטים מה העניינים פה? אחרי 18 ימים אנחנו יכולים לקנות עוד חבילה. ואז זה מתקצר ל-10 ימים ו-5 ימים. ואז כל יום אחד אנחנו קונים חבילה. וככה ההכנסות שלנו גדלות וגדלות וגדלות. וכל זה בלי שהשקענו שקל אחד. ותארו לכם שיש לכם 20 מצורפים, 30, 40, 100, מכל העולם יכולים לעשות את זה. אתם קולטים את הפוטנציאל? אז מה עושים עכשיו? נרשמים בחינם, צופים ב10 מודעות ביום, מוצאים 10 אנשים שיעשו אותו דבר, לא משקיעים אגורה, רק מהזמן שלהם, ונהנים מהרווחים.
אז אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור מתחת לסרטון, להתחיל להרוויח כבר עכשיו, כבר עכשיו. או תיצרו איתי קשר בהקדם, זה הטלפון שלי, או תמלאו את הפרטים ויחזור אליכם בהקדם האפשרי. כל אחד יכול. בהצלחה.